למדתי שתמיד יש מה ללמוד וממי ללמוד, גם אם אתה כבר מנכ״ל. אינטראקציות חדשות הן בסיס מצוין להשערה מקצועית וגם אישית. וזה מה שפגשתי באונו, כאלו שנמצאים בפוזיציה שלי, ויחד עם זאת שונים ממני. זה פתח לי את הראש. גברים ונשים, אנשי צבא, דתיים, חילוניים, ערבים, אנשי ונשות המגזר העסקי. מצאנו את המחנה המשותף שלנו.